לקום כל בוקר ולדעת שאני פועלת למען 12,000 הזכאים של המחוז שלי, זו תחושה אדירה. הוא הגיע אליי מאוכזב. כשסיימנו את התהליך, הוא חייך אליי ואמר לי תודה. מבחינתי, זו הצלחה. התודה היא חשובה. מבחינתי, הצלחה של התהליך השיקומי היא המטרה. הוא אמר לי, הרגשתי שאת מזיזה הרים בשבילי. זה משפט שאני לא אשכח לעולם. ההודעה שקיבלתי בערב מאימא שיושבת ליד בנה המשותק יום ולילה בבית החולים ומוצאת זמן למרות הקשיים ולמרות כל מה שהיא עוברת לכתוב תודה. זה כל כך ריגש אותו שהשקעתי מהזמן הפרטי שלי כדי לעזור לו. אחרי שנים הוא הגיע עם הבת שלו ואמר לה, זו ימית, בחיים אני לא אשכח אותה. הפכנו עולמות והגענו הכי גבוה שאפשר, ובסוף הם הצליחו לעבור דירה. החיים שלהם השתנו מהקצה אל הקצה. זו העבודה שלנו. העוצמה הנשית היא זו שמכתיבה את הרוח באגף השיקום. מקדמת. מזיזה ערים. משנה חיים. מעצימה. תומכת. נלחמת.